בוקר טוב חברים, הגענו לטייל בפארק נחל אלכסנדר, חצי שעה נסיעה מתל אביב, נוסעים על כביש 2, 500 מטר אחרי שחוצים את נחל אלכסנדר, פונים ימינה לכביש אפר, ונסיעה קצרה ברכב פרטי, לא צריך 4x4, מגיעים לחורבת צמרה. השביל שאנחנו בעצם עושים מחורבת סמרה לגשר הצבים, הרקים, הוא 2-3 קילומטר לכל כיוון, הלוך חזור לאורך הנחל, והוא גם חלק משביל ישראל. ההליכה עד גשר הצבים לא הייתה כל כך ארוכה, האמת שדי מהירה, הגענו לפה תוך כמה חצי שעה ביחד עם צילום, והאמת שהופתענו, הגענו בשבת והפארק ריק, כאילו יש שם שולחנות, מקומות למנגל, מתחת לעצי האקליפטוס, מקום ממש מגניב, אבל ריק, אנשים פשוט לא מכירים את המקום, הוא גם חינמי. צבא נינג'ה. צבא. יאללה, דונלטלו, זוז כבר. הצבים פה ממש נקי, הכל מטופח, יפה, הדשא ירוק, הכל פה מסודר, יש שולחנות, יש אפילו שירותים. באמצע הפארק יש מגדל כזה שאפשר לראות את הנוף, נוף שמתפרסים פה ממש מדהים. וזהו, אנחנו ראינו את הצבים, כל הצבים במים, אף אחד לא יצא החוצה כי היא שיא השמש. וזהו, אנחנו ממש נהננו, עכשיו נתחיל את הדרך הזאת. חברים, אני לא יודע אם אתם שומעים את החריקות בעץ. טוב חברים, אני לא יודע אם אתם שומעים את החריקות האלה. אני טוען שזה עץ משתפשף על עץ. קרינה אומרת שיש פה איזה חיה. תרשמו בתגובות מה אתם חושבים שזה. לא יודע מה את רצינית, הרוח נשבה, העץ זז, ואז זה חרק. זה לא חרק, חרק, זה חריקות. זה, אנחנו חזרנו לאזור של חורבת סמרה, איפשהו פה למעלה בגבעה. כמו שאתם רואים, בחורשה פה, חורשת האקליפטוסים, מלא שולחנות, הכל מתאים לפיקניק. מוצל והכל, ואפס אנשים כאילו. טוב, אז סיימנו את הטיול שלנו כאן בשפך נחל אלכסנדר שנגמר בחוף ינאי. מה הקשר בין שתי המקומות? בעצם מדובר באותו בן אדם, בשמו היה אלכסנדר ינאי. הוא היה מלך וכהן גדול במאה הראשונה לפני הספירה. וזהו, מקווים שנהנתם מהטיול, ונתראה בטיול הבא. יאללה ביי.